אחת החברות שלוקחות מאיתנו יותר סטאג'רים, אבל גם עובדים, זה פשוט המיזם המדהים הזה, שאין אחד היום במדינת ישראל שלא יודע מהו, אבל תקשיבו, זה היה לפני לא כל כך הרבה זמן, זה צ'יינה ביי. ובצ'יינה ביי, למעט המנכ״ל ששמו יובל עתד, איש יקר מאוד שפשוט כרגע נבצר ממנו להגיע איתנו כאן, אבל אני בטוחה שעוד תראו אותו, שנותן רוח גבית לכל הסיפור הזה, כמובן ביחד עם לימור, ואילנית, סמנכ״לית משאבי אנוש וגיוס בצ'יינה ביי. מעבר לעובדה שגויסו שם החל ממנהלת השיווק, רעות סררו, איפה היא? היא פה? כן, רעות. גם בוגרת המחזור הראשון, שאני זוכרת בדיוק איפה הייתי כשהיא התקשרה אליי לשאול אותי על התואר, שהתחילה כמנהלת השיווק של צ'יינה ביי, והיום היא מנהלת תוכן מסחרי, בוגרת המחזור הראשון. וסיוון שמאי, בוגרת תחום נאמנות לקוחות בצ'יינה ביי, אוקיי? אז צ'יינה ביי באמת נותנים לנו אפשרות להכניס כל שנה קבוצה של סטודנטים מצטיינים כסטאג'רים, לצ'יינה ביי, וזה פשוט עבודה מדהימה, אתם פשוט הופכים להיות שם חלק מעולם המותגים המשמעותי ביותר, ולומדים הרבה מאוד, וגם מקבלים עבור זה, אז זה כבר לא עבודה בחינם, כי אנחנו בעצם נותנים לכם פטור מכמה נקודות זכות לתואר בהמשך, אז בכלל זה נחמד. וכמובן שאני רוצה להזמין לבמה את מי שינחה את הפאנל הזה, הפאנל קראנו לו שיווק בעידן הדיגיטלי ואי-קומרס, ואני רוצה להזמין לכאן את דוקטור אילן דניאל סרחימי, שהוא סגן הרקטור שלנו, ואת רועי שמש, איפה רועי? ואת רוני, כן, איפה? רוני, איפה? הנה, רוני, חשבתי שאת אומרת רועי כבר, וכמובן את רוני לצ'ובר. בואי נגיד, רוני, את רוני אני מכירה, אתם לא יודעים ממתי, אני הייתי פלנרית במשרד פרסום, והייתה לי לקוחה, מנהלת התקשורת השיווקית של פלאפון, ומאז, אם יש בן אדם שאני סומכת עליו שהוא לצידי בכל הזמן, אני לאט לאט צוברת לי עוד ועוד אנשים כאלה, אבל רוני היא אולי הוותיקה שבהם, שותפה באמת לכל מה שאנחנו עושים פה, אז הבמה שלכם. תודה רבה, תודה רבה לדוקטור מיכל שפירה. הפאנל שלנו הוא פאנל מאוד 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 ייחודי, בייחוד לאור העובדה שאם אנחנו מנסים לבוא ולבדוק מה אחד מהאירועים המשמעותיים ביותר לאחרונה, מה שקרוי דאבל 11, ה-11 ל-11, אנחנו בעצם מדברים על חג שהמציאו אותו 4 סינים, וזה לא סוג של בדיחה, זה לא 4 סינים עם כינור גדול, אלא 4 סינים משנת 1993, רווקים, באוניברסיטה שקוראים לה ננג'ינג. ישבו ופשוט התלוננו, פחות או יותר אחד בפני השני, על זה שהם בודדים. מה שהתחיל ב-1993 הפך להיות בלגן מטורף, ואם אנחנו מדברים על היום, אז אנחנו מדברים על לא רק רווקים, אלא רווקים, נשואים, גרושים, אלמנים ומי שאתם רק רוצים, שפוקדים את האינטרנט ב-11 ל-11 חג, שאליבאבא הפכו אותו כבר למשהו שהוא ממותג כמעט בשם שלהם, וזה הפך להיות היסטריה, בין 15 ל-20 מיליארד דולר, וזה מספר אחד, ואם תחפשו באינטרנט, תמצאו כל מיני מספרים אחרים, ואף אחד באמת לא יודע מה זה, אבל כולם יודעים שזה היסטריה. אז אנחנו לא מדברים רק על סחר אלקטרוני של אתרים גדולים, אנחנו לא רק מדברים על זה, אנחנו מדברים גם על סחר אלקטרוני של אתרים קטנים, וסחר אלקטרוני של עסקים לעסקים, אבל העולם הזה הפך להיות עולם מאוד מאוד משמעותי, ואני מאוד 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 שמח, לאחר שנים שבהם אנחנו רואים איפה הבוגרים שלנו נמצאים, שהבוגרים שלנו לוקחים חלק גם בעולם הזה, בעולם של סחר אלקטרוני. בעולם שבו אנחנו משכנעים, אבל דואגים גם שאנשים ירכשו, גם שירותים, גם מוצרים ומה לא. אז על זה יהיה הפאנל שלנו, כשאנחנו נתחיל עם רוני. רוני? יש לכם מיקרופון, רוני? בבקשה. והשאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול את רוני היא שאלה יחסית פשוטה, אבל מאוד מאוד מורכבת. תקחי ממני, אוקיי? עובד. אוקיי. רוני, חלק מהסחר האלקטרוני מתבצע באמצעות מחשבים, חלק באמצעות טאבלטים כאלה גדולים, כמו שאני מחזיק ביד, חלק באמצעות סלולרים. יש מושג שקרוי חוויית קנייה בסלולר? קודם כל כן, אבל זה לא מה שאנחנו כולנו חושבים. היינו
יכולים לומר שיש שיפט מהמסכים הגדולים למסך הקטן, שעל זה אנחנו מדברים הרבה. האמת היא שהמסך הקטן, שזה בעצם בין 4-6 אינץ', מה שכולנו מכירים, הפאבלט, יש לו תפקיד אחר. התפקיד שלו הוא לבצע מעין חיבור בין התלת ממד לחד ממד. למעשה כרגע הוא חד ממד, כי עד שיהיה VR ברמה גבוהה, אנחנו מדברים על או ריטייל או אי-קומרס. מה שעושה המובייל, במיוחד בתקופה האחרונה רואים את זה, זה הוא מלווה אותנו בתוך הקנייה בחנות. בואו נזכור את הנתון, 75% מאיתנו עדיין קונים בריטייל. וזה אומר שלא ויתרנו על חנויות, ואנחנו מנסים לשאול איך לשלב בין החוויה של האי-קומרס, שכמובן הולכת וצומחת, לבין החנות הפיזית. מסתבר שהתפקיד של המובייל הוא לחבר בין שני הדברים, ואני אזכיר כמה דברים שהמובייל עושה. אז הדבר הראשון, שמאוד, בוא נגיד, התחילו קצת לדבר עליו פה בארץ, הוא התחיל לצמוח, זה הביקון. מהו הביקון? הביקון מאפשר מצד אחד לנטר את התנועה של קהל קונים באזור מסוים, ובפוש להציע לי דברים שמתאימים לי. אבל איפה הם יהיו? הם לא יהיו במסך, הם יהיו בתוך חנות פיזית, שעדיין יש בה חוויה. זה דבר אחד. הדבר השני שמובייל עושה, זה מאפשר לנו, למשל, לבצע, וראינו פה שקף נחמד, דואל סקרינינג. זה אומר שהתוכן והפרסום מתחילים מאוד להתלכד. אני אראה טלוויזיה, זה מעין שלט, כי כשאנחנו צופים בטלוויזיה, אנחנו עדיין מחזיקים את המובייל, ואם משהו יראה לי על המסך, אני אוכל לקנות אותו במובייל. כלומר, יש לנו שני ערוצי תקשורת, אחד כללי ואחד אישי. ואחד אישי. אני גם אגיד שהטענה היא, למשל, מדובר למשל על כפתורי הזמנות. מה זה IoT? מה זה Internet of Things? זה שהמקרר יגיד לי שאין לי קוטג' ומכונת הכביסה תגיד לי שאין לי מרכך. ואז למשל, עם כל אתרי הסחר הגדולים אומרים, יהיה כפתור, ואז לא צריך לדבר, המרכך כבר יגיע אליך עם שליח, נכון? מהסופר. אני אומרת, לא צריך כפתור, הכל יהיה במובייל. הדבר היחידי שצריך לקרות זה שהמכונה תשדר למובייל, להוסיף את זה לרשימת הקניות. ובמובן הזה, בחוויה, אגב, אנחנו כנראה נחלק חנויות למקומות שבהם החוויה חשובה לנו, דיברנו על זה קודם בחוץ, מי שהיה, על בגדים למשל, ועל שופינג, להיות שופר. אתם יודעים שבאנגלית יש הבדל בין שופר לבייר, בעברית זה כולם צרכנים או קונים. לקחתי את זה כדי שאני לא אשכח להגיד משהו. בחוויה, יש חוויות שכנראה אנחנו מעדיפים כבר לא לעשות אותן. דוגמה הכי טובה זה סופר. בבגדים יש עוד סיכוי לחנות הקלאסית, כי כיף ללכת למשש, למדוד, והכי חשוב, לקחת את המוצר הביתה באותו רגע, מה שאין באי-קומרס. מצד שני, יש דברים שאנחנו כבר מבינים שהחוויה היא כבר לא משהו. אפילו מוצרי חשמל, אפילו טלפונים סלולריים. איפה החוויה? אי-קומרס ילך ויגדל בתחומים האלה. נשאלת השאלה איך באמת נוכל לשלב את החוויות. כלומר, מי שיעשה את זה, זה המובייל. ואחד מהדברים שקורים היום, זה אנשים מבלים בחנות פיזית, ובסוף קונים במובייל. למשל, בגלל מחיר. שאלת השאלות תהיה עד כמה אני מוכן לדחות סיפוק, ולהגיד אני לא חוזר עכשיו הביתה עם המוצר, אלא מחכה 3 ימים עד שהוא יגיע אליי הביתה, זה עניין תפעולי. דבר נוסף באמת, זה כל מה שאנחנו קוראים, ואני לא יכולה להרחיב על זה עכשיו כי אין זמן, שואורומינג, וובורומינג, גם וגם. יצורי הכלאיים האלה, סליחה. זהו, זה מה שיש לי. כלומר, 2020, 3 שנים מהיום, 2020, 3 שנים מהיום, מובייל הופך להיות חלק בלתי נפרד מהחוויה. אני אומרת, שיפט מהמסך הגדול למסך הקטן, כי אתרים נראים מעולה במובייל. חוויית הקנייה במובייל השתפרה בצורה ניכרת. ויש עוד דבר, הוא עושה משהו שמחשב ביתי, כן, או לא משנה, יש לי גם משהו להגיד על טאבלטים, כי טאבלטים לא כל כך נפוצים בארץ, יותר בארצות הברית. אצלנו טאבלט זה הילדים בבית, משחקים, מורידים משחקים. אבל באמת המובייל, הסמארטפון,
למעשה, שיש לכל אחד. מובייל בארץ זה סמארטפון, מאפשר חוויית קנייה וגם סגירת קנייה. זה אומר כפתור שאומר שילמתי וזהו. זה ארנק. מה שאי אפשר להגיד על הדסקטופ שלי ועל הלפטופ שלי. זה ארנק. זה הופך להיות הכרטיס אשראי. זאת אומרת, קנייה מושלמת. אילנית? כן. אנחנו שבוע אחרי הסינגלס דיי. כן. אנחנו סופרים את הכסף? זאת אומרת, היה לך זמן להגיע לפה, כאילו? זהו, שאנחנו אחרי 3 ימים מטורפים של הסינגלס דיי. התחלת לספר עליו, ואני תכף אספר עליו פה גם במצגת שלי. חוויית האי-קומרס, כמו שאמרת, זו חוויה של... הפכה, התחילה מהעולם, וצ'יינה ביי בעצם הביאה אותה לפני 3 שנים לראשונה פה לישראל. והשנה עשינו אותה 3 ימים רצוף. ורק אתמול סיימנו לעשות את הניתוח אירוע של הסינגלס דיי. איזה אירוע זה? אירוע לב? לא, אירוע... אתה תכף תשמע, אנחנו פה בהפינס, אנחנו באירוע לבבי. לבבי חיובי. אז זה אירוע טוב. אירוע מצוין, לחלוטין. בבקשה. בוקר טוב לכולם, שמי אילנית גרין, אני סמנכ"לית משאבי אנוש של צ'יינה ביי, ובכובע האחר שלי אני מלמדת פה בקריירה האקדמית אונו לצד לימור וקורסים של קריירה, יח"צ ומכירות ושירות. אני נורא שמחה להיות פה וגם לראות הרבה מהסטודנטים ומהבוגרים וגם אלה שהיו פה בפאנל. אני היום מגיעה בכובע שלי של אי-קומרס. לספר לכם קצת העולם של אי-קומרס דרך צ'יינה ביי, אבל אני מבטיחה שכנראה הכובעים יתבלבלו וגם אני אדבר בכובע של האקדמיה והקריירה לכם, כי זה באמת הבטן שלי. בעצם הנושא של הכנס הזה הוא על חלומות שיווק מתגשמים. אני רוצה לספר לכם על יובל עתד, שבעצם צ'יינה ביי עבורו זה חלום שיווק מתגשם. יובל עתד, המיישם והמקים של צ'יינה ביי, חגגנו לאחרונה ביולי 2000, היה לו חלום. היה לו חלום להקים פלטפורמה אי-קומרס עם נגישות מקומית, כאשר הוא בעצם היה בזמנו המנכ״ל של ווין ווין, והוא נחשף לסין דרך שיתוף פעולה עם דיל אקסטרים. בדיל אקסטרים הוא הכיר את ג'ו זנג, שהוא המנכ״ל שיושב אצלנו בסין. ג'ו זנג היה סמנכ״ל הפיתוח העסקי, ונטוורקינג, כמו שאנחנו תמיד מדברים על קשרים, נטוורקינג, ביחד בעצם הם הגו את הרעיון והקימו בעצם את הפלטפורמה של צ'יינה ביי. היום בעצם ישראל נקראת R&D, אבל זה בעצם ההדקווטר, אני קוראת ל-R&D כי על פי האישה כדבר לזכיינים השונים שלנו בעולם. במהלך השנתיים הקרובות פתחנו סניפים שונים בעולם, אנחנו עוד עומדים לפנוח סניפים שונים בעולם, כאשר בעצם מה שאנחנו עושים בישראל זה מה שקורה אצל הזכיינים שלנו בחו"ל. המרכז הלוגיסטי שלנו נמצא בשנזן בסין, ששם יושב ג'ו. אז קצת על הרגלי הקנייה של הצרכן הישראלי מסקרים שאנחנו עשינו. שימו לב, 95 מהישראלים צרכו בשנה האחרונה בדרך האינטרנט. זאת אומרת, 68 מהם כבר היו דרך סין. אנשים כבר לא מפחדים להזמין מסין. פעם דיברו על איכות, זה לא איכותי. היום כבר מבינים שכן, סין יש בה איכות, וזה אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד מתמקדים במוצרים שאנחנו מביאים, בבקרת איכות שלנו של מוצרים איכותיים. בדרך כלל ממוצע גילאים נע בין 18 ל-54, אבל אנחנו גם רואים כבר אוכלוסייה אפילו מבוגרת יותר, של גילאי 65 ומעלה, שמצהירים שהם משתמשים ברכישות מוצרים, וכמובן, כמו שאמרנו, כבר חלק מהם, 50% מהם מאתרים סינים. אז מה רוכשים הכי הרבה? אני קצת מחליפה רם מיקרופון, כי אני שומעת עצמי עם צלילים. שנייה. אחת, זהו. עכשיו אני שומעת זה. אז מה רוכשים בשנה האחרונה מאתרים סינים? בגדים, כמו שכולם מכירים ויודעים, 37% זה אופנת נשים, גם מוצרי אלקטרוניקה וגם אופנת ילדים. אנחנו החלטנו, אפרופו חשיבה קצת יצירתית, אחד הדברים שצ'יינה ביי בעצם יצרה מהפכה, זה מהפכת הרהיטים. אם לפני כמה שנים בעצם אמרו, אין מצב שאני בכלל אקנה בגד אם אני לא לובש אותו, תראו מה קורה היום בעולם הסחר אלקטרוני. אנחנו לראשונה הבאנו בעצם את עולם הריהוט, כאשר רהיטים מגיעים מסין ביבוא אישי לבית הלקוח, עם אופציה להחזיר, תחשבו, ספה. בלי שבעצם ישבתם עליהם, בלי שבעצם ראיתם את הבד, בלי שבעצם נגעתם ויש לכם את האופציה להחזיר תוך 14 יום. זה שהיא מהפכה צרכנית בתפיסה של הקניינות של הישראלים ובכלל גם בעולם לרכוש ריהוט. זה דרך אגב רהיטים שלנו מסין מאוד איכותיים, זה במשרד שבעצם הצבנו.
אני רוצה קצת לדבר על המישן שלנו, בעצם על הייעוד. הייעוד שלנו נקרא happiness in a box. אני לא סתם אמרתי לאילן, אני הולכת לדבר על happiness, כי זאת הגישה החיובית שממנה בעצם אנחנו פועלים. אנחנו לא מדברים רק על happiness ללקוחות שלנו, אנחנו מדברים גם על הספקים וגם על העובדים. זה איזושהי תפיסה מחשבתית שאני גם מדברת עליה הרבה בשיעורים, בעניין של יכולות, של מסוגלות, של פתרונות, של אופטימיות, של להסתכל על הדברים בצורה הנכונה והפתירה. הוויז'ן שלנו, החזון, הוא בעצם, התחלתי להגיד את זה, לייצר איזושהי פלטפורמה של e-commerce גלובלית, אבל לוקלית. זאת אומרת שאנחנו נותנים את השירות הלוקלי בשפה המקומית. אם היום תפנו לצ'יינה ביי, יפנו אליכם בחזרה בעברית, דרך מיילים, פייסבוק וטלפון. אני רוצה רגע שנייה להכניס את הכובע האחר שלי, חזון, אפרופו שיווק. אנחנו מדברים הרבה על החזון, שאנחנו רוצים חלומות מתגשמים של שיווק. עולם האי-קומרס הוא עולם של שירות. אני כל הזמן אומרת שאנשי שיווק טובים זה אנשים שיודעים את השטח, להסתכל ללקוח, מה שנקרא בלבן של העיניים. אם אתם לא יודעים להתחיל בעצם גם במקומות של השירות, אתם תהיו מנהלי שיווק הרבה יותר טובים, תלמדו לעשות גם את השירות. אז חזון זה טוב ויפה מבחינה אסטרטגית, אבל צריך גם לדעת מאיפה להתחיל. לפני שנה בנינו את הערכים שלנו של צ'יינה ביי, שהם בעצם מושתתים בעצם כמובן על האותיות. כמובן הלכנו על המינוחים, אני אתן ככה דוגמאות של הדברים שקורים ביום יום שלנו, על שני מינוחים של nothing is impossible, yes we can, accountability, זה דברים שאנחנו מצפים מהעובדים שלנו, אפרופו ביצירת פתרונות, אפרופו בחשיבה יצירתית, בואו תביאו איזה רעיון עוד פורץ דרך, ואיך אנחנו מייצרים חוויית לקוח. רוני דיברה פה על חוויית לקוח, אנחנו כל הזמן מנסים לחשוב איזה חוויית וואו לקוח אנחנו יכולים לייצר בצורה יצירתית. וזה בעצם תפיסת העושר הארגוני הפנימי שלנו, וגם החיצוני כמובן ללקוחות. אילן התחיל לדבר על ה-11-11, 11-11 בעצם, כמו שאמרנו, זה יום הרווקים שנוסד בסין, יש בסין יותר גברים מנשים, זה התחיל בשנות ה-90, שבעצם האמינו, הייתה איזו אמונה תפלה, שאם אתה תחגוג במסיבות קריוקי ותקנה מתנות, עד ה-11 בדצמבר אתה מוצא אישה, זיווג. וככה בעצם מה שסין עשו, הם הפכו את זה בעצם ליום מכירות גדול, כמובן שעם השנים עולם השיווק הדיגיטלי ועולמות האי-קומרס הפכו את זה לימי מחירות גדולים, וזה גם מה שקרה, אמרנו לפני 3 שנים שגם אנחנו הכנסנו את זה פעם ראשונה. בתמונה אפרופו אתם רואים את אלין, היא מנהלת התפעול שלנו בסין, שעכשיו התחתנה עכשיו ב-11-11 בצ'יינה ביי, בסינגלס דיי, סליחה. כל העניין של התחום של האי-קומרס ומגלגל כספים, שימו לב, זה עכשיו. מסינגל זה האחרון, אלי בלאבא גלגלה 17.6 מיליארד דולר. זה מטורף. מבחינת קניות ורכישות, הישראלים, זה כתבה מהשבוע, קנו ביום הרווקים ב-100 מיליון דולר. קצת עלינו, זה אנחנו ב3 ימים, ככה אנחנו חוגגים, עובדים. אני חייבת להגיד, הרבה גם סטודנטים שלנו שעובדים, השירות לקוחות שלנו, שירות לקוחות מהבית, ויש לנו סטודנטים ובוגרים שעובדים אצלנו בשירות לקוחות ובתוכן, בכתיבת תוכן. הם כל הזמן אמרו לי, כאלה שעשו את הפעם הראשונה, זה באמת יהיה עד כדי כך כיף. אתמול בניתוח אירוע, כל המיילים שקיבלתי, איזה כיף זה היה. זה הייתה פשוט חגיגה, כי אנחנו יודעים מה שאמרתי לכם לעשות את זה בהפינס גדול. אז איך מגשימים חלומות שיווקיים? בדיוק מה שאני אומרת, להעז, לנסות. אנחנו תכף נשמע פה ככה סיפורים גם של הבוגרות של אונה שנמצאות אצלנו היום בצ'יינה ביי. ואני רוצה קצת לספר על הקשר בין האקדמיה לשטח. צ'יינה ביי בעצם באהבה גדולה אימצה את קריית אונו, את הסטודנטים ואת הבוגרים, גם למשרות אצלנו וגם להתמחות. יש אצלנו אנשים שגדלו וזזו בתפקידים. ואיך הקשר התחיל? יש לנו פה בעצם, והיא תכף תדבר, רעות סררו, שהיא מנהלת תוכן המסחרי שלנו, את סיוון שמי, שהיא מנהלת שירות לקוחות ונאמנות לקוח שאחראית על החוויה. לקוח. יש לנו היום סטודנטיות עכשיו של שנה ג', אופה, סליחה, רעות משולם ונטלי יפתח שהם שירות לקוחות מהבית. אחד הדברים שעוד יש לנו את הקשר פה עם האקדמיה באונו זה בעצם ההתמחות. ההתמחות שפתחנו, סיימנו כרגע את המחזור הראשון של 7 סטודנטים נהדרים שישבו והתעסקו בכתיבת תוכן שיווקי. פשוט עבדו אצלנו, היו חלק מהצוות, אכלו איתנו ארוחות צהריים, בילו איתנו, למדו בשטח מה זה יח"צ, מה זה פרסום, מה זה שיווק.
ידעו איך לכתוב נכון, איך למתג את המוצרים שלנו באתר, ואיך לכתוב נכון כדי שהם ימכרו נכון. הם ישבו והוציאו בסוף ההתמחות קולקציה שלמה. קולקציה שלמה, זה אומרת שהם לקחו סתם לדוגמה, היה את יום האהבה, בנו קולקציה של מוצרים של יום האהבה, והקולקציה שלהם ענתה בננה 10. איזה כיף זה לסטודנט לראות קולקציה שלו מפורסמת, עם ניסיון. אז אלו בעצם שבעת הכוכבים שלנו, חן, איגור, בר, דנה, חן ותמר, חלקם נשארו לעבוד אצלנו, שזה יתרון עצום להתמחות, חלקם מצאו עבודה גם דרך מה שנקרא השורה בקורות חיים, ואנחנו עכשיו פותחים את המחזור השני, שהוא נפתח בראשון לדצמבר, אז אני כבר ככה אומרת פה, במקום הזה, זה הזדמנות שלכם, אני תכף אשאר פה גם את האימייל שלי, וזהו, אני רק רוצה לסיים שיהיה לכם ככה קרייר הפינס, מה שנקרא אפרופו בהפינס, שתדעו באמת לנווט את החלומות השיווק שלכם בדרך הנכונה, ואני מזמינה אתכם גם להגשים את החלום שלכם אצלנו בצ'יינה ביי, ופה הפרטים שלי במייל. תודה רבה לכם ובהצלחה. תודה רבה לאילנית. אז בזמן שאילנית עסוקה בלמכור, סיוון התפקיד שלה זה... סיוון התפקיד שלה. סיוון, התפקיד שלה זה לשמור על שביעות הרצון של הלקוחות. מה זה אומר בעצם? לקבל פנייה של לקוח, שלפעמים הוא, ההזמנה שלו מתעכבת, או הוא קצת מאוכזב, או הוא קצת עצבני, ולהוציא אותו הפינס. הרבה סבלנות צריך לתהליך הזה? הרבה סבלנות, כי הלקוחות שלנו הם לקוחות ישראלים, ואנחנו מיוחדים כלקוחות, אבל המון חיוך והמון אמפתיה, והמון רצון לרצות את הלקוח בסופו של דבר, כדי שכן יסתובב ויגיד, וואלה, הייתה לי חוויה טובה. יש לך מושג כמה לקוחות שלכם חוזרים שוב ושוב כדי לרכוש מכם? יש לנו לקוחות חוזרים, להגיד לך במספרים עכשיו קצת קשה לי. תחושה היא תחושה ש... שהם חוזרים, לגמרי. לקוח שקנה מי מחזיק לטלפון, ואז אוי, הטלפון התקלקל, אז גם מכשיר, ואחר כך גם ספה וחדר ילדים ו... ראית את כל הבית אצלנו, בלי להתכוון. ככה, בלי שאף אחד ישמע, כן? בלי שאילנית ישמע. לא היה קשה בימים האלה? שלושה ימים? היה מאתגר. מאתגר זה מילה יפה ל... זה היה קשה מבחינה פיזית. אנחנו לומדים סטודנטים להגיד מאתגר כשקשה. זה היה קשה מבחינה פיזית. תהיה בחודש שישי להיריון ולא תישן ולא זה. זהו. זה הכל. חוץ מזה, מ-8 בבוקר עד 12 בלילה, בשמחה ובאהבה. אתה נהנה לשמוע את הלקוח מרוצה. הצלחתי להשיג את החדר ילדים ב10 שקלים, או הצלחתי לקנות ארסל בועה ב140 שקל, שאין דברים כאלה, ואתה מדבר איתם ואתה שומע את החיוך בצד השני. זה נותן את כל הכוח. מדהים. לגמרי. ראות? כיף. אני יודע. היי אילן. מנהלת תוכן מסחרי? כן. מה זה אומר בעצם? איך את קשורה לכל הסיפור הזה? זאת אומרת, אני מבין איך זה עובד, כי אילנית מביאה את האנשים? כן. דווקא לא, דווקא היא הביאה את עצמה. האמת שאני הבאתי את עצמי, הבאתי גם את סיוון. אוקיי. זה ככה, הנטוורקינג שדיברתם על זה קודם, זה נורא נורא חשוב. ליצור קשר עם המרצים, אחרי זה נגיע לזה. אוקיי. תוכן מסחרי אומר לדאוג שהתוכן יהיה כמה שיותר רלוונטי לקהל היעד שלכם, ושידבר לכמה שיותר קהל היעד. כלומר, נניח, אצלנו זה, במסחר מקוון, זה מוצרים. צריך שהמוצרים יהיו כמה שיותר רלוונטיים, שיהיה בהם, סליחה, אני קצת מתרגשת, שיהיה בהם כמה שיותר פרטים ומידע ואינפורמציה ללקוח, כדי להמיר את ההגעה שלו לעמוד המוצר, מן הסתם לרכישה, שהוא יוכל לקנות. אז כמו שאילנית דיברה על מהפכת ראות, עשינו באמת מהפכה של ממש. זה לא טריוויאלי. שאנשים יקנו רהיטים דרך אתר אינטרנט, בלי לראות, בלי להרגיש, בלי למשש. מה שעשינו זה בעצם מיתגנו את הרהיטים שלנו, ניקח אתכם הסטודנטים, כולכם, לקחנו נגיד ספה שנפתחת למיטה וקראנו לה ספת אנגובר, תמחרנו אותה במחיר שווה נפש לכל סטודנט, וככה בעצם התאמנו את זה לקהל יעד מסוים, פילחנו את זה לקהל היעד והתאמנו את המיתוג. איך אתם בוחרים את המוצרים? זה משהו שאני בעצמי לא מצליח להבין. כי מי שנכנס דוגמה לאתר סחר אלקטרוני, רואה לא מאות מוצרים, לא אלפי מוצרים, אלא מאות אלפי מוצרים. איך אתם יודעים לבחור את המוצר הנכון? הרבה מהמוצרים שאבנו כמו שהם משותפים שלנו, ולבחור מוצרים נכונים זה תחושת בטן, זה להכיר את השוק, זה לזהות טרנדים, זה לעקוב אחרי אתרי e-commerce,
כל הזמן להיות עם היד על הדופק, כל הזמן להיות בקבוצות פייסבוק, בפורומים, ברשתות חברתיות, לראות מה הדיבור, מה הווייב, מה עכשיו, מה הכי חדש עכשיו, מה מחפשים עכשיו, עונתיות, תקופות, יש הרבה משתנים שיכולים לתרום לבחירת מוצרים. יש לנו שתי בוגרות על הבמה, יש לנו אוטוטו בוגרים, זה לא משנה משנה הראשונה, השנייה או שלישית, אבל הם יהיו בוגרים, כולם אני מקווה. מה הטיפ? צריך טיפ? יש לי טיפ חשוב מאוד. נכון שבאתם ללמוד ולקבל כלים, וזה חשוב, סופר חשוב להשקיע ולהגיע, כמו שדוקטור מיכל שפירא אמרה, להגיע לשיעורים ולהיות נוכח. אבל חשוב גם לראות מעבר. הגעתם לנטוורקינג, הגעתם לראות מי המרצים שלכם, איך הם יכולים לתרום לכם, איך אתם יכולים לעזר בהם. ודבר נוסף שאני עשיתי אותו בעצמי ואני ממליצה אותו, אל תשבו ליד אותו חבר שאתם יושבים לידו. תמיד תחליפו מקומות, תמיד תנסו להכיר עוד חברים. אתם לא יודעים איך בסוף זה יחזור אליכם ואיך זה יתגלגל ומה בסוף תוכלו ליצור ביחד. אז זה הטיפ שלי. אתם יודעים, חלק מכם רוצים גם להיות דוגמנים, ולפעמים אולי דוגמנים קוליים. אז ראות, תספרי לנו מה עשית בטלוויזיה. בגלל שאני נורא גבוהה, מטר ושייבה, אז הדוגמנות הכי גבוהה שהגעתי אליה זה להיות הכל מאחורי הצ'יינה ביי. אז אני עושה את הצ'יינה ביי. עוד טיפ מאוד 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 חשוב לדעתי, משם אני הגעתי, לא לפחד להתחיל מלמטה. אני התחלתי כנציגת שירות מהבית, כתוספת לעבודה, עברתי להיות נציגת שירות במשרד, והיום יש תחתיי 15 עובדים, ואני המנהלת של השירות לקוחות של צ'יינה ביי, אז כן להתחיל מלמטה ולא לפחד מזה. יקיריי, דבר אחרון נשאר לנו, מיכל טיפה גנבה לי. מאחר ואנחנו לא היינו, כלומר, לא היינו חלק מתוך ה-17 מיליארד האלה של אליבאבא, כולנו יחד נעזור בבקשה, קדימה. אני רוצה לשמוע את צ'יינה ביי כמו שצריך, בבקשה. קדימה. כן, כמובן, בבקשה. 3, 4, ו... תודה רבה. תודה. תודה רבה רבה באמת לפאנל המקסים הזה. אני מקווה שאתם רואים איזה מגוון של דברים אתם יכולים לעשות. ומי יודע איזה עוד תחומים ייפתחו עד שאתם תסיימו, ואנחנו כמובן נהיה גם איתם.